בואו נראה. אני רוצה לבדוק שהוא... אוקיי. אז ערב טוב לכולם, אני מתחילה, אני רוצה להראות מה אנחנו נעשה היום במפגש. אנחנו נדבר על המשימות האורייניות המתוקשבות, מחר יש מפגש סינכרוני עם מורים. פה הכנסתי לכם את המצגת שהייתה במפגש למדריכים, עם כל המידע החשוב, ותכף נדבר מה עושים אותם מורים שהם עובדים בתוך הסביבה של כיוון הוראת העברית, הסביבה הזאת. האם הם מזמינים סביבה נפרדת או לא, מה כן ומה לא. כי זו שאלה שעולה עכשיו, היא צפה, ואני רוצה שככה נעשה איזושהי הבהרה בנושא. כאן דיברתי קודם על פרטי מורים, אני רוצה כאן שתיכנסו, זה מסמך שיתופי, זה המסמך הזה, ונכנסים אליו מתוך היחידה שלנו, יחידת הוראה מורים. מי שלא מופיע בטופס הזה יכול להוסיף את עצמו, להוסיף שורה, ולעדכן פה בקבצים החשובים פרטי מורים ארצי, ולעדכן באילו מפגשים הוא היה נוכח. אני רואה שיש פה בעיקר בנות, אז נדבר באילו מפגשים הייתן נוכחות. בסדר? אז יש פה את הקובץ, אני גם אראה שהקישור לתלקית לחטיבה העליונה, לסביבת ההדגמה, אפשר להיכנס אליו מכאן. הוספתי לכם גם פלייליסט של סרטוני הדרכה של מודל משרד החינוך, יש פה סרטון הדרכה בכל נושא, אני מציעה להיעזר בסרטונים, סרטונים שמסבירים הרבה שלפעמים סרטונים האלה ואפשר למצוא את ההסברים, אז את הפלייליסט הזה גם אני הוספתי לקישורים שלנו, בקבצים חשובים, וכאן אוסף המסמכים שכל הזמן הולך וגדל, ברגע שנכנסים אליו אנחנו יכולים לראות את כל מה שנמצא בתוך הספרון הזה שלנו, מהסילבוס עם התאריכים, דוחות, עוד מעט יהיו דוחות של דצמבר, וכל מה שאתם צריכים, אז תעזרו בספרון הזה. אוקיי, מה עוד? פלייליסט של הקלטות המפגשים שלנו, העליתי את ההקלטות ליוטיוב, אם אתם עומדים פה, אתם יכולים לראות את המפגש הראשון, את המפגש השני, ויהיו פה פלייליסטים של המפגשים הבאים, ואז אפשר להיכנס אליהם בשקט, בנחת אחר כך, ולראות. עכשיו אני אחזור למה שהתחלתי להציג, רגע, אני רואה שיש פה שאלה. כן, לרשום נוכחות, למרות שאני מקבלת את דוחות הנוכחות ממתח, אבל אני בכל זאת מעדיפה שכל אחת תרשום במסמך פה מתי היא הייתה נוכחת, רק כדי שאני אדע ככה מי שמעה את הכל ומי שמעה פחות, בסדר? האם כולם נכנסו לסביבה הזו? אני אשלח קישור לסביבה, ומה שאני ממליצה גם, לפתוח בחלון נפרד, סביבה של אחת הכיתות שלכם, אוקיי, סביבה של אחת הכיתות שלכם במקביל, וכאן אנחנו מדגימים, וכאן נמצאים המערכים שלנו, ואתם מתרגלות את כל מה שאני מסבירה במקביל בסביבה של אחת הכיתות שלכם, ככה זה יהיה לכם יותר ברור. מצוין נטע, אז יש לכם, אני מקווה ששמעת את ההקלטה, ודברים שאני עשיתי בפעם הקודמת, אפשר לראות בחוצצים שלנו, אני אצא פה מהכיתה, בחוצצים של המפגשים ובהקלטות.
איך לרשום נוכחות אני מראה. תסתכלו אתם רואים הסביבה שלנו, יש לנו כאן פרטי מורים. ברגע שאתם נכנסים למסמך הזה, אתם מקליקים עליו, אתם יכולים לכתוב כאן מתי הייתם נוכחות במפגשים, בדיוק, נוכחת, לא נוכחת. כאן במפגשים, אנחנו היום במפגש השלישי. נטע, אם פתחת כמה, תבחרי לך סביבה אחת עכשיו שאת רוצה לעבוד עליה. בסדר? ולתרגל בעזרתה. יעל, איך הגעת לטופס נוכחות הזה? פספסתי את זה? אני מראה, אנחנו נמצאים כאן בסביבת ההדגמה. את נמצאת בסביבת ההדגמה? את רואה את יחידת הוראה למורים? כן. יופי, ותסתכלי בקבצים חשובים, פרטי מורים. פה. את רואה מה אני מדגימה? רגע, אני מנסה לעשות את שניהם במקביל. ביחידת הוראה. כן, אוסף המסמכים. בתוך קבצים חשובים. כן, הנה פרטים, כן. מצאתי. בסדר? תודה. אז תרשמו נוכחות, מי שמגיעה, בואו נראה גם עדי הצטרפה אלינו, ערב טוב לעדי. יופי. טוב, אז אני חוזרת ואני מסבירה מה במפגש היום. התחלתי ככה ועברתי הלאה, ואני חוזרת שוב. נדבר על המשימות האורייניות המתוקשבות. נדבר על זה שמורה, אם היא פותחת לעצמה שתי סביבות, אז לסביבה אחת יש לה את קבוצות הלימוד, לסביבה השנייה כבר אין לה, אז איך היא עושה שיוך עצמי? כי זה שהיא פותחת עוד סביבה ואין לה את קבוצת הלימוד, זה לא אומר שהיא לא יכולה לעשות שיוך עצמי ולבצע רישום נוסף. עכשיו, מורה שפתחה מרחבים מיותרים, יש לנו כאן מצד שמאל את מוקד התמיכה, רואים את מוקד התמיכה, כוכבית 6552, אתם פונים אל מוקד התמיכה, מבקשים למחוק מרחבים, הם ישתלטו לכם על המסך, יבקשו מכם קישור לסביבות והם ימחקו את זה עבורכם. אם אתם לא רוצים לראות את הסביבה ולא מחקתם אותה, אבל אתם לא רוצים לראות, אז תוסיפי. מי שלא מופיע ברשימה, קליק ימני, הוספת שורה. בסדר? יכול להיות שיש אנשים שנרשמו והם לא נוכחים, אז אני רוצה באמת לראות תמונת מצב של מי שמשתתף. אוקיי. אז בהקשר של המשימות האורייניות... יעל, אפשר שנייה שאלה? כן, בטח. אני פתאום גיליתי כמה זה קל בעצם להוסיף אנשים למרחב שלי. רציתי להבין, בעצם יש מאגר ארצי של כל מי שקשור למשרד החינוך? כאילו, כי כשאני מתחילה להקליד איזה שם, כשמישהו שאני רוצה לשייך אותו אליי, אז אני רואה שבסוף הוא מוצא אותו. אם זה תלמיד או מורה. נכון מאוד. אבל אם זה נגיד הורה של תלמיד? לא, הורה לא, כי אין לו השתייכות משרד החינוך, הוא ייכנס יחד עם הבן שלו, דרך הבן שלו. הבנתי. אוקיי, אז בואו נראה. משימות אורייניות אמרנו, תכף נדבר על שתי הדרכים לבצע את המשימות. אם אנחנו מחליטים לפתוח מרחב נפרד, למה זה טוב, למה זה לא טוב. ומה שהכי טוב זה שאנחנו נדע בוודאות שהמורים מבצעים את המשימות, ובמידה ופתחנו מרחב נוסף, איך מבצעים שיוך עצמי. דיברתי על מחיקת מרחבים, מתקשרים למוקד, מבקשים מהם לבטל את המרחב. אם אנחנו רוצים בינתיים שהמרחב שלנו לא ייראה לנו, לא ביטלנו אותו, אנחנו לא רוצים לראות אותו, אנחנו נכנסים בניהול להגדרות, כן? אתם רואים שאני נמצאת בתמונה, אני רואה את הניהול של כל הסביבה כולה. מה שאני עושה, אני נכנסת להגדרות, ואני יכולה להפוך את המרחב שלי לבלתי נראה. זה לא אומר שהוא בוטל, אבל אני לא אראה אותו בתוך מרחבי הלימוד שלי. אני נכנסת פה, אני יכולה לראות בתצוגה מורחבת את כל ההגדרות, ואני אחפש מצב מרחב לימוד.
לא, פספסתי את זה. שנייה. בזמן שאת מחפשת, תעשי לנו סדר עוד פעם עם המשימות האורייניות, כי הבנתי מעדה ש... כן, אני עושה סדר. שנייה, בסדר. אחר כך זה גלוי או אני פשוט לא רואה את זה פה, זה לא כזה חשוב. מי שרוצה לבטל מרחב, הכי טוב להתקשר למוקד ולבטל. עכשיו לגבי המשימות האורייניות, אני רוצה לעשות סדר. אנחנו כאן נכנסנו בסביבה חלק ממשימות מיחידות אורייניות מתוקשבות. אין פה את כולם, יש פה חלק. עכשיו, לפי לוח הגאנט, אנחנו צריכים כמעט כל חודש לעשות משימה אוריינית. אוקיי? זאת אומרת בכיתות ט'. מורים שמבצעים את המשימות, את היחידות האורייניות מכאן, שהם נותנים לתלמידים שלהם לעבוד מפה, אנחנו כמדריכות צריכים לוודא שאכן הם עובדים פה. ואז אנחנו נדווח עליהם בנפרד. מה הבעיה? הבעיה היא שכשמדווחים, לא מדווחים מתוך הסביבה הזאת, אלא מדווחים מאותו מצב שמורה פותח סביבה חדשה רק ליחידות אורייניות מתוקשבות. לכן המשרד יעדיף שמורים יפתחו בנפרד. עכשיו, מורים שבכלל לא עובדים בתוך סביבה של כיוון הוראת העברית, אז בוודאי הם צריכים לפתוח סביבה נפרדת. הם צריכים לפתוח סביבה נפרדת למשימות אורייניות. מורים שעובדים בסביבה, יש שתי אפשרויות. או שהם יעבדו מתוך הסביבה, ואנחנו נוודא כמדריכות שאכן הם עובדים בפנים, או שאנחנו נציע להם לפתוח מרחב נפרד למשימות האורייניות, כך יהיו להם כל המשימות, ולא רק מה שאנחנו בחרנו להכניס לפה, וגם הם יספרו בתוך הדוח. שאלות עד לכאן? לגבי המשימות האורייניות? אוקיי, אז אני רוצה להראות שלגבי המשימות האורייניות, במפגש שלנו היום, אני הכנסתי לכאן מצגת. כן, כן. בעצם רק לתלמידי ט' הכוונה, שאם אני עושה איתם את המיזם המקוון, אז אני נכנסת לפה גם למשימות, נכון? המשימות נמצאות פה, בלי קשר לדיווח או לא. נכון. אבל אנחנו צריכים לדעת שלמשרד יש דוח בנפרד שהוא לא כולל... נכון, שספרי את הכניסות, נכון. אז בואו ניקח את זה בחשבון. לגבי המשימות האורייניות, יש לכם כאן את כל הפרטים מהמפגש שהיה למדריכים ב-16 בדצמבר זה מחר, אני רואה שהם התקנו את זה כבר לגבי מחר. אוקיי, הם עשו עדכון פה, אני רואה. זה בעצם מה שיהיה מחר כבר. בסדר, אז יש לכם פה על ההזדהות האחידה, אתם כבר יכולים לראות. גם תנצלו את זה שכל הנושא של הזדהות אחידה, ואיך עושים את זה מופיע גם פה, ואני גם הכנסתי לנו את זה בתוך הספרון שלנו, כל מה שקשור לנושא של הזדהות אחידה, באיפוס הסיסמה, שכחתי סיסמה, ופה יש לנו מידע על הזדהות אחידה, את המידע הזה אני הכנסתי לנו בתוך הספרון שלנו, כי לפעמים פונים אלינו גם בעניין הזה, למרות שזה לא ממש חשוב אלינו. לגבי המשימות האורייניות, מי שיהיה מחר במשדר, אם לא, אני פשוט רוצה שלכם כל הנתונים יהיו, אני תכף אכנס ואני גם אראה. בסדר, יש פה את כל הדברים, איפה נמצא, אפשר הנה, תלמיד נספר שביצע משימה רק הוא נכנס מפה או מפה. אם הוא הזמין, גם מפה אגב אפשר להזמין, אבל לא משנה, אם הוא הזמין את זה בנפרד, כסביבה נפרדת, הוא לא יספרו אותו, זה לא אומר שהוא לא עושה, אבל לא יספרו אותו, ואנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון. המשימות המתוקשבות, בעברית, אנחנו יודעים, את כל זה אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל אגב, אתם יכולים להיעזר פה, ומה שכתוב זה גם עוזר לנו איך מנהלים למידה ובודקים, בודקים דפי עבודה גם במודל שלנו. יש פה הסברים על בדיקה של דפי עבודה, side by side, ואז אתם יכולים גם להיעזר פה, ויש פה גם את הנושא שאני אדבר עליו היום, הנושא הזה של ביצוע משימות, דוח השלמת פעילות, אז יש לכם כאן גם הסבר על זה,
הנה, אתם רואים, גם פה מורה פותח מרחב לימוד, נכנס באמצעות הזדהות אחידה, כל הדברים האלה אני תכף אראה. ולוח הגאנט שמראה לנו מתי צריך לבצע את המשימות האורייניות, גם זה מופיע לנו במצגת, ואנחנו רואים שבעברית אנחנו יכולים לבחור איזו משימה, ובלבד היא תתבצע בכמות הזו. זאת אומרת, בספטמבר מורים היו צריכים כבר לבצע משימה. כמובן, אני מניחה שבספטמבר עוד מורים לא ביצעו. לא רואים שום דבר בדוח, יעל. בגלל שזה, אוקיי, בגלל שזה לא בתוך הדרייב. אז אני רק אגיד שצריך לבצע משימה אוריינית בספטמבר, נובמבר, דצמבר, ינואר, פברואר, בעצם כל החודשים מלבד אוקטובר, אפריל ויוני. בגלל שאוקטובר זה חודש של חגים, אפריל זה פסח, ויוני זה סוף שנה. אז בעצם צריך לבצע משימה אחת לחודש, החל מהיום, ולהשלים את החסר. בסדר? זה בעצם מה שמראה לוח גאנט, ואיך הגעתי ללוח הזה? רגע, יעל? כן. אפשר לשאול תחזרי שוב על איפה נספר כשנכנסים ואיפה לא נספר. לא, אני תכף אראה איפה זה נספר ולא. עכשיו אני עוברת על המצגת בזריזות, ואחר כך אני מראה איפה זה נספר ואיפה לא. עוד שנייה, בסדר, ויש פה... רגע, ואיפה המצגת נמצאת? המצגת נמצאת במפגש השלישי שלנו. יש לנו כאן את יחידת הוראה למורה מורים. יש לנו כאן את המפגשים. בכל מפגש יש את כל הנספחים החשובים. כשאת נכנסת למפגש של היום, אוקיי? את יכולה לראות את המצגת פה. בסדר? עם כל הדברים, ויש במצגת הזאת עוד דברים שאנחנו יכולים לקחת על הדרך ולהשתמש בהם, כמו הנושא של הזדהות אחידה וכמו הנושא של ניהול הלמידה שאני אדבר עליו גם היום. בסדר? אז עכשיו, מה קורה? מתי אנחנו בעצם צריכים לפתוח מרחב לימוד להרשמה עצמית? כשאנחנו מחליטים לפתוח סביבה נוספת ולבצע בה רק את המשימות האורייניות המתוקשבות, ובנוסף לסביבה של כיוון הוראת העברית. בסדר? וזה ברור החלק הזה? אני עכשיו אכנס ללמידה דיגיטלית, ואני אזכיר לגבי נושא של הזמנת מרחבי לימוד. אוקיי. אני יכולה גם למשימות האורייניות, גם אם אני אכנס אליהם מפה, אני גם מגיעה אליהם, אני יכולה להגיע אליהם גם מפה, זה לא משנה. בסדר? תדעו שאפשר להגיע אליהם מפה וגם מפה. עכשיו אני אכנס דווקא מכאן, ואני רוצה לפתוח מרחב חדש. למשל, לי מאוד חשוב, למנהל בית הספר שלי, מאוד חשוב שהמשימות ייספרו בדוח. והוא לא רוצה להתחיל להתעסק עם מורים שעובדים בכיוון העברית בטט, כן הסולות. ולכן, מדיניות בית הספר או עם המדריכה שלכם, אתם מחליטים. אם אתם אומרים לנו, חשוב שלמורה יהיה נוח, והוא יעבוד בכיוון הוראת העברית גם במשימות האורייניות, והוא ידווח לנו על ביצוע, אז נמצא את הדרך, נוציא איזשהו טופס ואתם תדווחו לנו. עכשיו החלטנו לפתוח מרחב בנפרד. נכנסים פה, כמו שלמדנו בפעם הקודמת, לבואו נתחיל. עכשיו, נניח שאני כבר השתמשתי בשתי הקבוצות, ופה כבר לא מופיע לי, כי פתחתי בעברית, פתחתי לח' 5 ולח' 7 מרחבים. עכשיו אם אני ארצה לפתוח לכיתה ט' שאני מלמדת, או לכיתה שכבר השתמשתי בקבוצה, אז לא יהיה לי, נכון? לא תהיה לי את הקבוצה. אז איך אני בכל זאת פותחת מרחב למשימות האורייניות, אחרי שכבר פתחתי מרחבים והשתמשתי בקבוצות. במקום לבחור קבוצה, אני לוחצת על אחר. והבא. עכשיו אני כותבת, תמשך ללא קבוצת לימוד. פה אני בוחרת את בית הספר, אני בוחרת שוב את עברית, חינוך לשוני, בוחרת בשכבת גיל ט', נניח שאני עובדת כמובן בט' עם המשימות האורייניות השנה,
והבא. עכשיו אני מבקשת מרחב למידה עם תוכן, כי משימות אורייניות זה אתר כמו כיוון הוראת העברית, שיש בו את המשימות האורייניות, לכן אני אבחר מרחב עם תוכן מוכן, ואני לוחצת על הבא. פה אני לא אבחר, נכון? מתי אני בוחרת בחלופות בהערכה? כשאני רוצה לבחור או את כיוון הוראת העברית, שאמרנו שבתוכה יש גם חלק מהמשימות האורייניות, ואם אני רוצה, או שאני רוצה לבחור את הסביבה של כיתות י' 30%. אם אני רוצה, כן, אז אני בוחרת בסוג הפרויקט בחלופות בהערכה. אם אני רוצה לבחור משימות אורייניות מתוקשבות, אני אבחר פה. לכן ראיתם שאני יכולה להיכנס גם מהראשון ולא מהשני. פה אני עוברת עד שאני מגיעה לשפת אם עברית. בשפת אם עברית אני לוחצת על בחירה. והבא. עכשיו אני מקבלת מרחב לימוד. אבל במרחב הלימוד הזה אין לי תלמידים, אני צריכה לעשות שיוך עצמי לתלמידים. זאת אומרת, כמו שאתם, איך אתם נכנסתם למרחב שלי פה היום? קיבלתם ממני קישור, נכון? לחצתם על הקישור. מי רוצה להגיד מה קרה אחרי שהיא קיבלה את הקישור? מה היה כתוב לה? איך היא הגיעה לסביבה? המרחב שלך מוכן היה כתוב לי. כן. ואז אני מגיעה אליה כל פעם מעדכונים במרחבי הלמידה שלי. כן. נכון, לא, אבל איך בפעם הראשונה נכנסתם? אוקיי, אז אם אני עכשיו נכנסת למעבר למרחב הלמידה, ואני אראה לכם, עכשיו פתחתי מרחב למידה, ותשימו לב שיש לי פה את המשימות האורייניות, ויש לי גם פה משימות לתרגול הבנת הנקרא, כן? ולתלמידים שלי עכשיו יהיו להם שתי סביבות. תהיה להם את הסביבה של כיוון הוראת העברית, כשהם ייכנסו למרחבי הלמידה שלהם, הם יראו גם את כיוון הוראת העברית, וגם הם יראו את הסביבה הזאת, ואז אני אגיד להם היום בשיעור, תלמידים, תיכנסו בבקשה לכאן, למשימות האורייניות. אבל, כמו שאתם רואים, אין לי פה, כשאני נכנסת למשתתפים, אין לי פה תלמידים. למה אין לי פה תלמידים? כי כבר לא נשארה לי קבוצת לימוד, אני יכולה רק קבוצת לימוד אחת לבחור כל פעם, נכון? וכבר השתמשתי בה לכיוון הוראת העברית. אז מה שאני עושה, אני נכנסת כאן בניהול, אני אחזור עוד פעם לחלק הראשי של הסביבה, שנייה. ועכשיו אני רוצה, הנה גם יש לכם פה את לוח הגן שהראיתי קודם, אני עכשיו רוצה שתלמידים שלי יעשו שיוך עצמי. איך הם עושים שיוך עצמי? משתמשים שיטות שיוך. אני לוחצת על שיטות שיוך. בשיטות שיוך, אתם רואים שיש לי כאן שורה שכתוב שיוך עצמי, תלמיד. אם אני אפתח פה את העין הזו, שהיא סגורה, השיוך יהיה פעיל עבור התלמידים. אתם רואים עכשיו, אם אני אשלח לתלמידים שלי, כמו ששלחתי לכם בפעם הראשונה, את הקישור לסביבה, אני מעתיקה את הקישור לסביבה, וכמו שאני שולחת את זה עכשיו לכם, אוקיי? תיכנסו ותראו מה קורה כשאתם נכנסים. זה בדיוק מה שתלמידים שלכם יראו. אחרי שאני פתחתי למשתמשים שלי, לתלמידים שלי את המרחב, נכנסתי למשתמשים, שיטות שיוך, וכאן אני פתחתי, אתם רואים, זה היה פה סגור, אני פתחתי ועל ידי לחיצה, ועכשיו חזרתי למרחב שלי, ואת הקישור אליו אני שולחת לתלמידים שלי או בקבוצת וואטסאפ, או במשוב, או במייל, איפה שאני רגילה. תראו עכשיו מה קורה כשאתם נכנסות, איך זה מופיע, ככה יהיו התלמידים שלכם, ועוד רגע אנחנו נראה את כולכם פה בתוך הסביבה של משימות אורייניות. וכאן אני חוזרת, תיכנסו בינתיים.
איפה היא? מה זה? הילדים שלי לומדים להשתמש בזום. יעל, את שלחת את זה למייל שלנו, את הקישור? לא, שלחתי לכם בצ'אט פה. כן, אני נכנסתי. יופי. אבל יעל, איך אני יוצאת מזה אחר כך? אני כבר נמצאת במלא סביבות, כי כל המורות מדגימות איתי ביחד. איך את יוצאת מזה אחר כך? אני יכולה למחוק אותך, אני אכנס לפה ואני אמחק אותך, זה לא בעיה. נכון. אבל בעצם רק מורה יכולה למחוק אותי? אני לא יכולה להחליט לצאת? למה? אני לא יודעת, אני לא בדקתי את זה. בדרך כלל, אם את רשומה כמורה, אז כן. אם את רשומה כתלמידה, אז לא. את פה מופיעה כרגע כתלמידה, כי אנחנו רוצים לתרגל את זה כמו תלמידים. בסדר? אז עכשיו מה שכדאי לכם שיהיה לכם מרחב כזה, שתוכלו להדגים אותו, או להשתמש בו לאחת מכיתות ט' שלכם, ואם לא, אז פשוט... אני רק עכשיו פשוט רוצה להראות לכם את הכניסה לתוך המשימות. בסדר? עכשיו הדפים האלה הם דפי עבודה, בדיוק כמו שיש לנו במודל שלנו, במרחב של כיוון הוראת העברית. לוחצים על צפייה מוקדמת בבוחן. בצד שמאל יש את השאלות, יש פה, אתם רואים, הרבה מאוד דפים שהתלמיד צריך לעבור, והוא עונה, עובר לשתיים, וכן הלאה, ובסוף הוא מגיש את המשימה. במצגת שהראיתי לכם קודם, יש הסבר איך עובדים עם המשימות, ואני גם כמובן אעבור איתכם על זה בהמשך. שאלות לגבי משימות אורייניות, למה פותחים שני מרחבים, אם פתחתי מרחב שני, איך אני משייכת את התלמידים שלי, שיוך עצמי, שאלות, מי שהיא לא הבינה פה אחד מהשלבים, בבקשה. יעל, אם פותחים בצורה הזאת שאת תראית, אז נספר? כן. בסדר? שאלות נוספות? יעל, את יכולה לחזור על השיוך העצמי? נכנסתי עם הקישור שנתת. כן, ירדת יכול להיות קצת שאני למטה. משויכת, יכול להיות שאני משויכת בגלל זה. גללת קצת למטה וראית לחץ להרשמה? זהו, את זה לא ראיתי. תגללי קצת למטה, אז את תראי את זה. כפתור כזה ש... בסדר? אוקיי, בואו נתקדם. שיוך עצמי אני מראה עוד פעם. יעל? כן. לא מצאתי את המצגת. איפה היא נמצאת? אני כבר אראה לך. תיכנסי, תסתכלי. את רואה פה יחידת הוראה למורה מורים? כן. כאן במפגש מספר 3, בחוצץ הראשון. תיכנסי לחוצץ הזה ותראי אותה. לגבי השיוך משתמשים, יש לי פה בצד תפריט ניהול. בתפריט הניהול אני נכנסת למשתמשים, שיטות שיוך. שיטות שיוך, ואני מסירה פה את השיוך. עכשיו תראו, אתם לא צריכות ממש ללמוד כל דבר בעל פה, כי מה שאני עשיתי, אני הכנסתי לכם פה בחוצץ סרטון, ויש פה את מה שאני הסברתי עכשיו, בסדר? איך פותחים מרחב להרשמה עצמית. אז מי שלא קלטה עד הסוף, או רוצה להראות את זה בבית ספר, אז יש לכם פה סרטון הסבר. בסדר? אני פשוט רוצה לעבור הלאה כדי שנספיק יותר דברים. אז בואו נראה. דיברנו על משימות אורייניות, מתי כדאי להזמין מרחב נוסף, זה נספר. אם לא, אז לוודא ממש אישית שבכיוון הוראת העברית עובדים ולדווח לנו דרך המדריכות. שיוך עצמי, מתי נשתמש כשאני פותחת לסביבת העברית יותר מסביבה אחת, ואז במרחב הלמידה לתלמידים שלי יהיו להם שני מרחבים, כיוון הוראת העברית, משימות אורייניות, מדובר על תלמידי שכבת ט'. מחיקת מרחבים מיותרים דרך מוקד התמיכה. עכשיו, מהו דוח השלמת פעילות? מה זה תנאים להשלמת פעילות? מתי אני רואה האם התלמידים שלי ביצעו משימות, לא ביצעו משימות? אז על זה אני אדבר, וגם יש על זה הסבר במצגת של משימות אורייניות, ככה בקטנה יש שם איזשהו הסבר על זה. עכשיו תראו, כשאנחנו בנינו את הסביבה, אנחנו יצרנו ליד כל פעילות, יש פה מישהו שמדבר, אני אעשה עוד פעם מיוט. אוקיי.
מי שפותח מיקרופון, לסגור אחר כך כדי שלא יהיה לנו רעשי רקע. תסתכלו. אם אתם רואים, ליד כל פעילות יש ריבוע. אתם רואים את הריבועים הללו? מי רואה את הריבועים? מה המטרה של הריבועים? המטרה של הריבועים, שאני אדע כמורה מי מהתלמידים שלי ביצע משימות. האם הוא ביצע אותם או לא? איך אני יודעת? אם יש פה משימה והתלמיד ביצע אותה, והריבוע הוא מקווקו, המערכת לבד תסמן לתלמיד ברגע שהוא יכתוב בתוך הפורום, המערכת תסמן לו לבד. תכף נראה למה המערכת מסמנת לו לבד. אם יש לי ריבוע לא מקווקו, אלא ריבוע, כן, רציף, תלמיד מבצע את התרגול, ולאחר מכן, אחרי שהוא סיים לבצע, הוא יודע שהוא חייב לסמן פה בתוך הריבוע. אני אומרת לו, אם לא סימנת, מבחינתי לא עשית. זה לא שזה המדד היחיד שלי לראות אם הוא עשה או לא, אבל תכף תראו למה זה מאוד מקל עליי כמורה. במיוחד, אמרנו, אנחנו מתקרבים לקראת סיום מחצית, אנחנו צריכים לבדוק איך אנחנו בודקים מי עשה, מה עשה, ולכן אני רוצה שנדבר על זה עכשיו. בסדר? אז שוב, כאן, אם התלמיד עשה את המבדק, המערכת תסמן אוטומטית. למה? כי אתם רואים, יש פה ריבוע מקווקו, פה הריבוע הוא לא מקווקו, ולכן התלמיד צריך לבצע את זה. זה מופיע לתלמיד גם בתוך עמדת התלמיד שלו. אתם רואים, יש פה הסבר. לאחר סיום המשימה, סמנו V בריבוע המלא, כדי שביצוע המטלה יירשם. הריבוע המקווקו יסומן אוטומטית על ידי המערכת. בסדר? אז יש את זה לתלמידים בעמדת התלמיד, וזה נמצא להם פה. בסדר? עכשיו, איך אני יוצרת את הריבועים האלה, ואיך הם מופיעים, ומה זה אומר תנאים להשלמת פעילות, אני רוצה להסביר. אני נכנסת עכשיו למצב עריכה. ואני רוצה ליצור פעילות חדשה. איך אני יוצרת פעילות חדשה? בכל מקום, יש לי, בכל יחידה או ביחידת המבוא, יש לי מקום להוסיף פעילויות. נניח שאני עכשיו רוצה להוסיף לכאן פעילות של מטלה. בסדר? היום אני רוצה לדבר על מטלה. רוצה להוסיף פעילות מטלה, אני רוצה שהתלמידים שלי יגישו לי תלקיט, מטלה, תשובה למשהו, ואני לוחצת על הוספה. עכשיו אני מתחילה להגדיר את המטלה, ואני כותבת שהמטלה הזאת היא תלקיט, מחצית א', תלמידים יקרים, הגישו את התלקיט על פי הנחיית המורה וכן הלאה. בסדר? ואני מתחילה להגדיר את המשימה. אני יכולה להגדיר את התאריכים, ממתי עד מתי. אם אני מגדירה פה את התאריכים, יש לי פה לוח שנה שנפתח, ואני יכולה לבחור ממתי המשימה הזו פעילה לתלמידים ועד מתי. כדי שאני אוכל לבחור, אני צריכה קודם כל לסמן בריבוע, ואז נפתח לי פה הלוח של דצמבר, ואני אומרת, המשימה הזו אפשר להגיש אותה מהיום, ומי שיגיש אותה לאחר ה-22, המערכת כבר תראה שהוא מגיש את זה באיחור. בסדר? זה לגבי הזמינות. מה זה סוגי מענה? אם אני רוצה שהתלמיד יכתוב בתוך תיבה במודל, והוא לא יצרף לי מסמכים של וורד, אלא הוא יכתוב את כל התלקיט שלו בתוך תיבת הגשה שקוראים לה תוכן מקוון, אני אסמן תוכן מקוון. אם אני רוצה שהם יגישו לי קבצים של וורד, שיש את כל התלקיט, אז אני אלחץ על קבצי ההגשה, ואז התלמיד יוכל להעלות לי קובץ עם כל הפריטים של התלקיט, שתכף נדבר איך הם מגיעים לפה. בסדר? סוגי משוב, הגדרות הגשה, אני לא חייבת לגעת בזה. תלמידים יכולים להגיש בקבוצות, כמובן לא, אלא אם כן אנחנו עובדים בקבוצות, לא נדבר על זה היום. ציונים, ניקוד על 100,
הגבלת גישה אין, והנה, אני מגיעה לתנאים להשלמת פעילות. זוכרים את הריבועים שלנו? מפה אני מגדירה אותם. מה אני עושה? אתם רואים? אני אומרת ככה, יש לי פה אפשרויות. אל תציין השלמת פעילות, זה אומר שלא יופיע לי ריבוע. אם אני רוצה שהתלמידים יסמנו ידנית, אז אני בוחרת, תלמידים יכולים לסמן ידנית, ואז יהיה להם ריבוע רציף. אבל במקרה הזה יש לי אפשרות שהמערכת תסמן. ואז אני כמובן נבחר בזה, כי אני מעדיפה, אני לא תמיד סומכת על הסימונים של התלמידים. אז אני בוחרת. הצגת פעילות כהושלם, כאשר התנאים מתמלאים, הסטודנט צריך להגיש פעילות, זאת אומרת שכל מי שהגיש לי את התלקיט במשימה הזו, במטלה, המערכת תסמן אוטומטית בתוך הריבוע המקווקו V. בסדר? עכשיו תראו יעל, התנאי הוא שהם מסיימים את כל המטלה ועונים על כל השאלות? לא, מגישים. לא, הם מגישים מה שהם עושים הגשה סופית. אוקיי. אחר כך שאני אבדוק אני אראה. בסדר? ואז אתם רואים, יצרתי פה משימה. אם אני אסתכל על המשימה בתוך המרחב, מה שאני אראה, קודם כל תמיד היא תופיע בסוף, ואני יכולה לגרור אותה לאן שאני רוצה, אני אראה שמופיע ריבוע, אתם רואים? ריבוע מקווקו לידה. תלמיד שייכנס אליה ויגיש את המשימה, באופן אוטומטי המערכת תסמן אותו כאן, היא תסמן לו פה V. ואז איך אני אראה מי ביצע מה? עכשיו אני מגיעה לדוח, בשביל מה אני בעצם רוצה שיופיעו לי כל הריבועים הללו, כי אני רוצה לדעת מי מהתלמידים שלי ביצע או לא ביצע משימה. ופה מדובר על משימות שאני לא נותנת להם ציון. לא כל משימה, לא כל דף עבודה אני צריכה לבדוק ולתת ציון, אולי אני נותנת את זה רק לתרגול. אז עכשיו אני מדברת על כל המשימות שנתתי לתלמידים במרחב, במחצית. לא נתתי עליהם ציון, אבל אני רוצה לדעת אם התלמיד ביצע או לא ביצע. נכון שחשוב לנו לדעת מי ביצע ומי לא? אז מה שאני עושה, אני ניגשת, קודם כל אתם לא צריכים לעשות את מה שאני עשיתי, כי כבר אנחנו הכנסנו לכם בכל המשימות, כבר את התנאים להשלמת פעילות. אני רק הראיתי לכם איך עושים את זה. עכשיו, כשאני נכנסת לדוחות, אתם רואים, יש לי פה דוחות בניהול בצד שמאל, לעצור אותי אם משהו לא ברור, אני נכנסת לדוחות, ובדוחות אני בוחרת בדוח שנקרא דוח השלמת פעילות. נכנסתי אליו, ואני מקבלת כמו אקסל, אני מקבלת את כל התלמידים שלי, אתם רואים במקרה הזה זה אתן, ואני רואה שאנו מציגים את עצמנו, אתם רואים כל מי שהציג את עצמה, ברגע שהיא כתבה רשומה, המערכת סימנה אותה, כי פה הריבוע הוא מקווקו. מי שלא ביצעה, לא יראו את זה. בסדר? אז ככה אני אוכל לראות את התלמידים שלי, ואיזה משימות מהמשימות שנתתי להם הם ביצעו. אם אני אחליט שאני רוצה להוריד את זה לאקסל, אני יכולה להוריד את זה לגיליון אקסל, למחוק עמודות מיותרות של משימות שלא נתתי במחצית, ולתת לתלמידים לראות מה הם עשו ומה הם לא עשו, ולקראת מחצית להגיד להם, יש לכם שבוע את כל המשימות שלא ביצעתם לעשות. אז אני בסוף רואה, אני רואה בשורה של מירב, נניח מתוך כל המשימות האלה שנתתי, עשתה רק 2. אני אוריד לציון בהערכת מורה, איך שאני מחליטה. בסדר? כן. היום הכנסתי 2 תלמידים לנסות, את היחידה על ים המלח, והם עשו אותה, ואני נכנסת בדוחות וכתוב כאילו הם לא עשו, ואני ראיתי שהם עשו אותה. אוקיי, אז בואו נראה. אני נכנסת עכשיו לאחת הכיתות שלי, ואני אכנס ליחידה של ים המלח. בואו נראה. אני נכנסת ליחידה של ים המלח, ופה יש לי דף עבודה שתלמידים ביצעו. נכון? על דף כזה את מדברת? כן, הם עשו גם את הדף עבודה. לא משנה, נניח, הדף הזה לא מצאת? כן, אני רואה כאילו כתוב לי שהם לא עשו אותו. אוקיי, אז בואי נראה איך את יודעת אם הם עשו או לא. נכנסת לדף העבודה קודם כל. בדף העבודה, בצד שמאל, פה, סליחה יותר למעלה,
פה יש לי תוצאות. למה אני לא רואה פה? רגע, שנייה, משהו פה מוזר. עוד פעם. אני נכנסת לדף העבודה. את מתכוונת לאיפה שכתוב ניהול בוחן? כן, אבל למה זה פשוט נעלם לי מפה פתאום? זה יותר למעלה, זה יותר למעלה. לא, זה אמור להיות למעלה, זה נעלם לי. הנה, פספס. לא, אין לי פה את ניהול הבוחן משום מה. אני אכנס למצב עריכה אולי? אני אצלי רואה את זה, אני יודעת למה. אני יודעת מה קרה. תסתכלו. מה אתם רואים פה? ריבוע. החלפתי תפקיד לתלמיד קודם. רציתי לראות משהו, איך הוא רואה את הציונים בגלל זה. איך החלפת תפקיד? אם אני רוצה לראות איך התלמידים רואים את הסביבה, אני נכנסת לכאן, ואני עושה פה החלפת תפקיד. מגניב. ואז אני יכולה לראות את הסביבה כמו תלמיד, כמו אורח, וכן הלאה. וזו הסיבה שלא יכולתי לראות, ולא הבנתי. עכשיו אני אחזור עוד פעם לים המלח. עכשיו אני מוגדרת כמורה, ואני אכנס לדף. אוקיי, ועכשיו יש לי ניהול הבוחן, ואני רואה את התוצאות. אוקיי? כשאני לוחצת כאן על התוצאות, אני יכולה לראות את הציונים, אני יכולה לראות את התגובות, זאת אומרת את כל התשובות של התלמידים, אני יכולה לראות את התשובות שאני צריכה לתת להם ציון ידני. כן, אז ברגע שנכנסתי, אני רואה את כל התלמידים שלי. אני יכולה למיין את התגובות שלהם לפי שם משפחה. אוקיי? ואני יכולה למיין את התגובות שלהם לפי מצב. זאת אומרת, מי הגיש ומי לא הגיש. אני יכולה כאן לבחור את כל המשתמשים הרשומים שהגישו או לא. כי לפעמים יש תלמידים שהם אפילו לא נכנסו, ואז אני חושב שהם כן ביצעו את המשימה. ואז אם אני בוחרת את זה, אני אלחץ על תצוגת דוח. אוקיי, ואז אני אראה פה שאלה מוגדרות אצלי כמורה, או הנה זאתי למשל תלמידה שלא עשתה, ועוד תלמידה וזו מורה בכלל, אז אני רואה שכל אלה אפילו לא התחילו, בסדר? וכל התלמידים שביצעו. אם אני רוצה לבדוק את המשימות, ממש להיכנס פנימה, אני אכנס פה למתן ציונים באופן ידני, כי כל התשובות פה הן פתוחות, ואני יכולה לראות, אני רוצה לראות את מטלות הסיכום של התלמידים שהם ביצעו, אני אכנס לפה, ואני אוכל להתחיל לראות את הסיכומים של התלמידים. בסדר? אבל על זה אנחנו נרחיב בפעם הבאה יותר על דף עבודה. תיתנו בינתיים דפי עבודה, תתנסו בזה. כן, אבל פשוט כשאני נכנסת לדוח, אז לא מסומן וי שהם עשו. אני אראה איתך אחר כך, בסדר? נראה למה. אחר כך תשתפי אותי בקישור ואני אראה למה. אוקיי, אני חוזר... מה? זה בגלל שיש ריבוע שלם, לא? הם היו צריכים לסמן. זה לא קשור, הריבוע שלם שהם צריכים לסמן, זה כדי שאני אראה בדוח השלמת הפעילות, מי סימן שהוא ביצע ומי לא. אבל כשאני נכנסת לדוח עצמו, זה בלי קשר לסימון, אני רואה מי ביצע ומי לא. זה לא צריך לראות מה הסיבה. אוקיי. אני חוזרת למערך שלנו. בואו נראה איפה אנחנו, מה עשינו ומה עוד יש לנו לעשות. אוקיי, דיברנו על דוח השלמת פעילות שמגיעים אליו מהדוחות בצד, מחפשים דוח מסוג של השלמת פעילות, ואז אנחנו רואים מי מהתלמידים ביצע או לא. אמרנו שכשהריבוע מקווקו המערכת תסמן אוטומטית כשהתלמיד עמד בתנאי השלמת הפעילות, ואם המערכת לא יכולה לעשות את זה, הריבוע הוא רציף והתלמיד צריך לבצע את הסימון. עכשיו, כאן אמרנו שיש לנו הנחיות איך פותחים מרחב לרישום עצמי, כשאנחנו רוצים לפתוח יותר ממרחב אחד. עכשיו, לגבי התלקיט,
התלמיד שלי ביצע משימות במהלך המחצית בתלקיט בסביבה, ואני רוצה עכשיו להחליט שמתוך המשימות שהוא ביצע, מה אני רוצה שהוא ילקט ויגיש לי כעבודה שאני אוכל לבדוק ולתת לו את הציון. אז יש כל מיני דרכים לעשות תלקיט בתוך הסביבה הזאת, והיום אני אציג את הדרך שהיא נראית לי יותר קלה ויותר פשוטה בשלב הזה שאנחנו נמצאות בו. וגם אני אדבר על זה שכשאני בודקת לתלמיד את התלקיט, אני רוצה להשתמש בהערות מקדמות, ולכן הכנסתי לכם פה את המצגת שהכינה דוקטור עליזה אמיר, שפה היא מדברת על הערות מקדמות, איך נותנים הערות מקדמות, מה זה הערה בולמת, מהי הערה מקדמת, על התיות ומהותיות. אני לא אעבור איתכם עכשיו, אני ככה רק מראה מה יש במצגת, אתם אחר כך תיכנסו ותעברו על גם על המצגת של משימות אורייניות וגם על המצגת הזאת, וככה אתם יכולות, אתם הרי מורות לעברית, אין טעם לחזור על זה, אבל זה נמצא לכם פה, ורואים בחוצץ של המפגש השלישי שלנו, כאן על התלקיט, על הערות מקדמות, איך נותנים. ולגבי בדיקת התלקיט שלנו. כאן יש לכם סרטון שמסביר באופן מאוד מפורט איך בודקים מטלה שמוגשת למורה בסביבת המודל. תכף נדבר על זה ונראה איך אפשר ליצור מזה תלקיט. וכאן יש סרטון שמסביר איך אפשר להגדיר ציונים, זה מאוד מתקדם כרגע, יכול להיות שאנחנו ניגע בזה בהמשך, אבל מי שרוצה לראות איך היא נמצאת בתוך סביבת המודל שלה, והיא מחליטה שמהמשימות שהיא נתנה להם ציון, פה אני מדגישה, משימות שנתתי להם ציון, ואני רוצה לתת להם משקל. אני רוצה שסך 100% הפריטים לתלקיט, כן? יהיו מתוך המשקלות הבאות. למשל, אני רוצה שמשימה שתלמידים שלי יעשו ביחידה התנדבות, נניח שתלמידים שלי יעשו משימה של כתיבת טיעון, עשיתי איתם פה עבודה ממושכת, אני רוצה שעל המשימה הזו בתלקיט יהיה להם 20%. אחר כך אני רוצה להכניס להם לתלקיט מביוש בפומבי, אני רוצה להכניס להם פעילות שהם עשו על הגרון, ואני רוצה להעריך את הפעילות הזאת של הגרון. אז לה, אני רוצה לתת רק 5% בתלקיט, אני רוצה לתת לה כמו למשימת כתיבה. אבל שוב, אני צריכה לתת ציון בכל הפעילויות האלה, כדי שאני אוכל לתת משקל לכל דבר. אפשר לתת ציון על בלוג? כן, בוודאי, לכל דבר. אז אני עוברת ואני מחליטה מה יופיע לי בתלקיט, זו האפשרות היותר מתקדמת, עכשיו אני מדברת עליה, ואם אני מחליטה שהבלוג הוא יהיה חלק מהציונים, אני נותנת עליו ציון. איך אני נותנת עליו ציון? אני נכנסת לבלוג, ואני לוחצת על דוח השתתפות לפי משתמש. אוקיי? אני יכולה לקרוא את הרשומות של כל תלמיד, אני רואה כמה פרסומים הוא עשה, ואני יכולה להוסיף פה עמודה של ציון. שוב, גם על זה, היום אני מתרכזת איתכם במטלה. בפעם הבאה אני אדבר איך נותנים ציון בבלוג, איך נותנים ציון בדף עבודה, אבל היום אני רוצה לדבר איתכם על מטלה. אבל נניח שאתם יודעים לתת ציון בבלוג, ואתם יודעים לתת ציון בוויקי, ותלמידים שלכם עבדו במהלך המחצית בכמה יחידות, והחלטתם שהפעילויות המסוימות האלה הם חלק מהתלקיט. אז מה שאתם עושות, אתן נכנסות לניהול, והפעם אתם מגדירים את חישוב הציונים. ועל זה יש סרטון בתוך החוצצים שלנו, ושימו לב שעכשיו זה מוגדר הכל כ-1-1-1, זאת אומרת שלכל יש את אותו דבר, אז קודם כל, אם אני לא רוצה ביחידה עיתונות, אני לא רוצה בכלל שזה ייכנס לי לשקלול, אז אני יכולה לשנות את זה ל-0, ואני רוצה שבים המלח, במטלת הכתיבה, אני רוצה לתת לזה 20 נקודות, כי אני רוצה שזה יופיע לי בתלקיט. אז פה אני משנה את זה. ואז בסופו של דבר אני מקבלת גיליון, שרק מה שנתתי לו ציון יופיע בגיליון, והוא יקבל את המשקל, את היחס
על פי מה שאני קבעתי פה. אחרי שקבעתי את המשקלים לכל דבר, אני בסוף לוחצת על שמירת שינויים. עכשיו, המרחב שלנו הוא בעייתי של חטיבת ביניים, כי הוא מכיל המון יחידות. לכן ההמלצה שלי היא למחוק את כל מה שאתם יודעים שלא תשתמשו, ואז יהיו לכם פחות פריטים. עכשיו, מי שמסתבך עם זה, אני למשל לא אוהבת להסתבך עם זה, כי יש לי פה מיליון דברים. מה שאני עושה זה דבר יותר פשוט. אני אומרת, התלמידים הם מספיק בוגרים, הם עשו כל מיני משימות, ואני עכשיו מוסיפה להם מטלה. אני מוסיפה להם מטלה, נכון? הוספנו קודם מטלה, ואני קוראת לתלקיט. עכשיו, איך התלמיד יודע מה הוא צריך להגיש לי? אני יוצרת מסמך נפרד, כמו שאתם רגילות לעשות בכל השנים. למסמך הזה אני קוראת תלקיט. אוקיי, יצרתי פה מסמך, קראתי למסמך הזה תלקיט. עכשיו אני מחליטה מה אני רוצה שתלמידים יעתיקו מהמודל, מכל מה שהם עבדו במהלך המחצית, לתוך התלקיט, ואת המסמך הזה שהוא יהיה או בקובץ וורד או בקובץ דוקס, כל אחד מה שנוח לו, אני ארצה שהם יגישו לי לתוך המטלה. זאת אומרת, הם יגררו ויעלו, ואז אני אוכל לבדוק תלקיט ולתת ציון. וככה אני לא מסתבכת עם המשקל ועם כל הדברים. אני אומרת לתלמידים שלי כך, אני מעלה להם את הקובץ הזה לתוך המטלה, ואני אומרת להם ככה, עמוד 3, או עמוד 1, לא משנה, משימה הראשונה שאתם מעלים לי לפה זה בלוג. מתוך הבלוג תבחרו רשומה אחת. אני נותנת לתלמיד לבחור, כי הרי מה זה תלקיט? זה אוסף שהתלקיט בוחר את המשימות הנבחרות שלו. אבל אני אומרת לו, אני מכוונת אותו בתוך כל הרשומות של הבלוג. עכשיו, אם התלמידים שלי לא כתבו במחצית הזאת, אז אני כמובן אתן משימה אחרת. זו רק דוגמה. תבחר רשומה ותעלה אותה לתוך המסמך הזה. אחר כך תבחר משימה מתוך היחידה, מה אתם חושבים? בים המלח את כתיבת הטיעון, או למשל השנה אני עבדתי על סיכום, אני אבקש סיכום. ביחידה של משלבי הלשון יש שם ליצור מימים, או ליצור סרטון, או חידון, מה שאתם רוצים. אני מחליטה אילו משימות התלמיד יעלה לפה. מה שהוא עושה, הוא נכנס במודל משימה על פי ההנחיות, מעתיק, והוא מדביק כאן, הוא מדביק פה את המשימות שלו. בואו נראה איזשהו תלקיט כזה של אחד התלמידים שעשה אוקיי, למשל פה, אחד התלמידים, בואו נראה. יש פה תלקיט של תלמיד, או שזה התלקיט לא, זה התלקיט הראשי. אני אחפש תלקיט של תלמיד עם שם של תלמיד. אוקיי, בסדר? הנה. בואו תראו איך זה נראה. אוקיי, אני נניח, תדמיינו את זה שזה בקובץ וורד, כי אני יודעת שלעבוד בדוקס לא כולם יודעים, אז אני הולכת על הכי פשוט. יצרתי קובץ בוורד, קראתי לו תלקיט, נתתי לתלמידים שלי את תוכן העניינים, ונתתי להם מכוון הערכה, שגם אני מחליטה, על הגשה בזמן, על מים, מי שמכיר את היחידה של משלבי הלשון. אם הוא הגיש את כל המטלות, אני החלטתי שזה כבר מאוד יפה, ואני נותנת לו 40 נקודות, ואחר כך אני אומרת לו, תבחר מי המשימות האלו, שכתבתי לך פה בתוכן העניינים, אחת שאתה רוצה שאני אבדוק באופן מעמיק, אפשר לסמן אותה, או לציין אותה כאן. אוקיי, אז אתם רואים שכאן התלמידה הגישה את המשימה של כתיבת בלוג, כאן היא הגישה את מתוך מה אתם חושבים, פה היא הגישה כתיבת טיעון, והיא אמרה לי שפה היא רוצה שאני אעשה לה בדיקה מעמיקה, כאן היא הגישה את המים שלה, מתוך היחידה של משלבי הלשון, וכאן היא הגישה את הגרפיטי שלה, בסדר? ואת זה היא הגישה לי למשימה, זאת אומרת רגע, כאן, אוקיי? לתוך התלקיט,
אני יכולה לתת לכם דוגמאות, רותי, של תלקיטים, אין בעיה, אני אוסיף, בסדר? ועכשיו כאן בתלקיט, מה שאני עושה, אני אומרת לתלמידים, שאני מגדירה את המשימה, כותבת להם תלמידים יקרים, הגישו את התלקיט על פי הנחיית המורה, ומה שאני עושה עכשיו, אני לוקחת את התלקיט, אני יוצרת ממנו, או שאתם מראש יוצרים אותו כקובץ וורד, נכון? יוצרים אותו כקובץ וורד. אוקיי. ועכשיו כשאני בעורך המטלה, על פי הנחיית המורה, בקובץ המצורף. ואז אני גוררת את הקובץ של ההנחיות לפה. אפשר להגיש בדוקס, בטח, בדוקס זה הרבה יותר נוח. אז התלמיד מגיש בתיבת ההגשה רק לינק, ואני נכנסת ללינק, מוסיפה את ההערות, ואני מלכה. בסדר? אבל רוב המורים והתלמידים, אנחנו יודעים, יותר קשה להם, אז לכן אני מראה גם את האפשרות של קובץ וורד. בסדר? אבל זה כמו, יעל? כן. זה כמו בקלאסרום, שאם אני שמה קישור לדרייב, זה יוצר עותק לכל תלמיד? לא, אז את צריכה, לא בדיוק, זה לא ככה, אני כבר מראה איך עושים את זה. בסדר? אני קודם מראה על הוורד. אוקיי, אני יוצרת תלקיט אב טיפוס כזה עם הנחיות, אני מעלה, ואני אומרת לתלמידים, הגישו את התלקיט על פי הנחיית המורה בקובץ המצורף, ואני נותנת את המועדים, ובסוג המענה אני עושה קבצי הגשה, וסוגי משוב, אני גם נותנת הערות מילוליות, פה אני ממלאת את הכל, תראו את זה אחר כך בסרטון שצרפתי, בסדר? כל האפשרויות של סוגי משוב, ולמשל את המכוון, אני יכולה במקום לעשות פה במודל ולהסתבך, אני יכולה פשוט במכוון לסמן לתלמיד פה. אתם רואים, כבר עשיתי לו את המכוון כאן, אז אני יכולה לעשות את זה פה. בסדר? אם זה בדוקס ואם זה בוורד, זה אותו דבר. בעיקרון, רק ההגשה היא קצת שונה. אוקיי, ואז התלמיד שלי מקבל את המשימה. ואני רואה מתוך 38 כמה הגישו לי, ואני מתחילה לבדוק. אני מתחילה לבדוק את הציונים. בסדר? פה אני נותנת את הציון, אחרי שבדקתי את קובץ הוורד. אם אני רוצה לתת לו משוב, הורדתי את הקובץ שלו ונתתי לו משוב, אני כאן מעלה את הקובץ שבדקתי, ששמרתי, אני מעלה לו את זה לכאן, אז הוא מקבל את זה עם כל ההערות שלי. עכשיו, אני לא מסבירה את זה יותר מדי מפורט. למה? כי אני רוצה להראות לכם שאני הכנסתי לכם כאן סרטון. כאן, למפגש השלישי, אני הכנסתי סרטון שמסביר לגבי, לא פה, סליחה, כאן, בחוצץ. אתם רואים את הסמליל של החוצצים? וכאן, הנה, בדיקת מטלת תלקיט, איך בודקים, אני אראה לכם פה שיש לכם פה את כל מה שאני הסברתי, אבל הרבה יותר מפורט, הרבה יותר ברור. בואו נראה כמה, 2 מערכת מודל מאפשרת למורים במרחב הלימוד לעקוב בצורה נוחה אחרי הגשות הלומדים, לצפות במטלות שהוגשו, לתת ציונים והערות מילוליות ועוד. בואו נקים. אוקיי, עכשיו אני מראה את המטלה, אתם רואים? אין מועד הגשה סופי, זה אומר, אוקיי, כל מה שאני הסברתי לכם. לשמור את הקובץ אצלי במחשב, ואז להעלות אותו בחזרה לתיבת ההגשה של התלמיד, כאשר בקובץ יש כבר את ההערות שלי. אלה 3 הסוגים. אני מפסיקה, אתם רואים שהסרטון הזה הוא מאוד מאוד ברור, ומסבירים לנו כאן איך אפשר להגיש את התלקיט. שמה שאני הסברתי זה שאחרי שאני כמורה מנסחת לי בקובץ וורד את ההנחיות, מה אני רוצה שיהיה בתלקיט,
אני מנסחת בתוך טבלה את המכוון, אני מסבירה לתלמידים, ואז אני יוצרת משימה כזאת, אני מעלה את ההנחיות, והתלמידים שהם רוצים להגיש, איך הם עושים את זה. עכשיו אני אכנס לתלקיט כמו תלמיד, ונראה מה התלמיד רואה. התלמיד רוצה להגיש את התלקיט. הוא רואה את ההנחיות שלי, מוריד אותם. קובץ שמו בשם, הוא שומר עם השם שלו, יש לו פה את כל מה שהוא צריך, והוא מבצע את המשימה. מסיים ולוחץ על שמירה. אוקיי. עכשיו הוא צריך להוסיף לי את ההגשה. איפה זה? נמצא בגשה. נתתי תאריך רחוק מדי, אז עוד אי אפשר. עוד אין פה תיבת הגשה, רגע אני אתקן את זה, אני אחזור להיות מורה. אוקיי, עכשיו אני מורה, ואני נכנסת לניהול המטלה, אני נכנסת להגדרות, ואני משנה את התאריך, ונילי אני תכף אראה על הדוקס. אוקיי. אוקיי, אני ביטלתי פשוט פה כדי שאפשר יהיה להגיש, שמירת השינויים. אני אחזור להיות תלמידה. אוקיי, אתם רואים שיש לי פה הוספת הגשה. אני הורדתי את הקובץ שהמורה נתנה, עבדתי עליו, העתקתי מתוך סביבת המודל את כל מה שהמורה ביקשה, סיימתי, עכשיו אני לוחצת על הוספת הגשה. יש לי את האפשרות לגרור את הקובץ שלי להגיש למורה, או על ידי הוספת קובץ, העלאת קובץ, בחירת קובץ, בסדר? אפשר באותו אופן. אחרי שהעליתי את הקובץ, אני תלמיד, עושה שמירת שינויים. אוקיי? זה הכל. יעל, הקובץ הזה מלא או שהוא ריק? סתם אני שואלת. תלמיד הוריד, אני נתתי לו את הקובץ רק עם ההנחיות, אבל ריק. הוא הוריד אותו מפה. עכשיו, רגע, בעצם מה קורה בתלקיט הזה? יש פה אסופה של כל מיני עבודות, אבל איפה את בודקת את התרגילים? עכשיו אמרתי ככה, רגע, שנייה, הפרדתי, אמרתי, יש לי דפי עבודה שאת קוראת להם תרגילים, נכון? נכון. התרגילים האלה, אני בדרך כלל לא מכניסה לתוך תלקיט דפי עבודה. דפי עבודה משמשים לתרגול. אבל נגיד מאמר שאת בעצם רוצה לתקן אותו עם הבועיות. פה את לא מתקנת, פה זה רק את אוספת אותם, נכון? נכון, זאת אומרת, אני עבדתי עם התלמיד, הערה מצוינת, אני עבדתי עם התלמיד בוויקי על המאמר, עבדנו, נתנו הערות קדמות, עבדנו, הוא הגיע כבר לגרסה הסופית שלו. ואז אני אומרת לו, בתלקיט, הגרסה הסופית מהוויקי תעתיק לי לפה לתלקיט. למה? הרבה יותר נוח לי לבדוק בבת אחת את כל העבודות שלו, מאשר להיכנס אליו מפה, להתחיל לעשות משקלים. אני אסתבך. למה אני אסתבך? רק בגלל שהסביבה הזאת עמוסה ב-15 יחידות. אם היא לא הייתה לי את הבעיה הזאת. אני חייבת לעקוף אותה בינתיים בדרך שהיא תהיה נוחה למורים. גם לא תהיה להם לגמרי זרה. אוקיי. אז לכן זו אחת הדרכים שאני ממליצה. עובדים, וויקי, מטלה קצרת טווח, ארוכת טווח, משחק, עניינים, ואני אומרת לתלמיד את זה ואת זה, אני רוצה שאתה תגיש. ואני אומרת לו כמה יהיה הניקוד שלו, מכניסה את המכוון, הכל בקובץ. התלמיד עובד, סיים, הוא מעלה לי, ראית איך על ידי הוספת הגשה, ועכשיו אני חוזרת להיות מורה.
אוקיי, כאן אני לא רואה מי הגיש, כי אני נכנסתי כמו אורח, אבל הייתי יכולה לראות פה את כל מה את ההמשך, יש לכם בסרטון בדיוק איך בודקים והכל, אז חבל לי לבזבז על זה פה את הזמן, הסרטון מאוד מאוד ברור. בסדר? תיכנסו אליו, אם יהיו אחר כך שאלות עליו, אז נוכל במפגש הבא אחרי שתראו. בסדר? אז רגע, עוד פעם אני נכנסת לדבר הלא נכון. שניונת. כאן. אוקיי? איך בודקים משימה? פה. איך בודקים משימה תלקית במקרה שלנו? יוצרים משימה, קוראים לה הגשת תלקית, אפשר לשים אותה בעמדת תלמיד, כי היא בעצם קשורה לכל המשימות כולם, נכון? היא לא שייכת למשימה מסוימת, והתלמיד אוסף לו על פי ההנחיה ומגיש. ואם אני רוצה ללכת על הדרך השנייה שדיברתי עליה, שהוא לא יגיש לי אלא להגדיר ציונים, אז אני נכנסת לכאן, ואני בודקת איך אני עושה הגדרת ציונים. אמרנו, זה קצת יותר מורכב בגלל העומס של הסביבה, אבל זה לא שזה לא אפשרי. שאלות עד לכאן? למי שיש עוד שאלות? אתם רוצות לנסות ליצור מטלה עכשיו? או שאני קודם אראה לגבי הדוקס? אני אראה רגע לגבי הדוקס. אני אשמח לראות על הדרייב. אוקיי. אני עכשיו בדרייב יצרתי מסמך בדרייב. זה ריק כזה, נכון? ואני עכשיו עושה ככה, אני לוחצת על שיתוף, ובשיתוף אני כותבת, כל אחד שיש לו את הקישור יכול להציג, כדי שהם יוכלו ליצור לעצמם עותק. ואז אני מעתיקה את הקישור. עכשיו, כשאני אכנס למטלה, כשאני נכנסת למטלה, מה שאני עושה, להגדרות של המטלה. במקום לצרף קובץ, כן? מה שאני עושה, הגישו את התלקית על פי הנחיית המורה, נקודה, לפניכם קישור לקובץ ההנחיות, ופה אני מדביקה את הקישור שאני עשיתי שם. ואז אני צריכה לעשות שלא יהיו לי ציטוטים בעריכה. חכי. זה לאט לאט. בסדר? קודם כל יצרתי אב טיפוס, את הקישור במצב צפייה, כן? נכנסתי לפה, צרו עותק מקובץ הזה. בסדר? את הקישור לקובץ שלכם, העלו אל תיבת ההגשה. בסדר? עכשיו, מה עושה התלמיד? הוא נכנס למשימה, יש לו עותק של תלקית, נכון? הוא לא יכול לעבוד בתוכו, כמובן שאני כן, כי זה בחשבון שלי, אבל הוא מגיע למסמך שאין לו גישה. מה שהוא צריך לעשות קובץ, יצירת עותק. כן. פה הוא כותב התלקית של, לא יודעת מה, משה. בסדר? והוא עובד על התלקית שלו. כמו שהתלמיד השני עבד בקובץ הוורד, הוא עובד בדוקס. ואז, במקום לעלות לי, לגרור לי את המסמך, איך הוא מגיש לי את זה? הוא לוחץ פה על שיתוף. והוא עושה כאן, כל אחד שיש אותו קישור יכול לערוך, כן? אני כמורה רוצה להיות במצב עריכה, שאני אוכל לתת לו הערות, ואני אוכל לכתוב לו על המחוון, נכון?
ואני מלמדת אותו להעתיק את הקישור, כשהוא שיתף אותי לעריכה, הוא לא צריך לכתוב את האימייל שלי ולהציף לי את תיבות המייל, אלא רק הוא מעתיק את הקישור, הוא מגיע למטלה, ובהוספת הגשה, כן? הוא מדביק לי את הלינק, תכף נראה איך הוא עושה את זה, בסדר? קודם כל, בהגדרות, אני צריכה לעשות פה איזשהו שינוי. אני צריכה לעשות שינוי בסוגי קבצים, רגע. זה. הנה, פה. סוגי מענה. אני אכתוב תוכן מקוון ולא קבצי הגשה. לאותה כיתה שאני מחליטה לעבוד בדוקס, אני רוצה תוכן מקוון. תוכן מקוון, ועכשיו אני אעשה שמירת שינויים. אפשר להציע להם את שתי האפשרויות? כן, אבל את תסתבכי חלק ככה, זה מה זה בלגן? אפשר, אבל איך שאת רוצה. אם את רוצה את שתי האפשרויות, תסמני בסוגי מענה גם ככה וגם ככה. אני מעדיפה תמיד לעבוד אחיד. אני אומרת לכל התלמידים, היום נלמד על הדוקס, איך עובדים, אני מראה להם איך יוצרים קובץ אורוטיק, הם עושים את זה יחד איתי, הם מעלים את הקישור, אפילו שהם עוד לא עשו את התלקיט, הם כבר מעלים את הקישור ומגישים לי. ואז הם עובדים בדרייב שלהם. מעולה. בעיניי זה נוח, אבל באמת הכל עניין של הרגלים. עכשיו התלמיד, כשהוא רוצה להגיש, במקרה הזה, תראו מה קורה. אוקיי? כשהתלמיד עושה כאן הוספת הגשה, זה עריכה כי אני כבר הגשתי, אתם רואים שהפעם יש לו תוכן מקוון, יש לו תיבה. יש לו תיבה, ופה מה שהוא עושה, הוא לוחץ על הלינק, על הקישור, הוא מדביק את כל מי שיש לו את הקובץ שלי יכול לערוך, זאת אומרת, אני כמורה, אני מלמדת אותו פתיחה בחלון חדש, זה מאוד חשוב, כי אחרת כל פעם שאני אפתח תלקיט של תלמיד, זה יסגור לי את המודל. אני לא רוצה שיסגור לי את המודל, אני רוצה שזה יפתח לי את המסמך שלו בחלון נפרד, אני אבדוק, ואז אני אחזור פה לתת ציון. בסדר? ברור? יצירת קישור, התלמיד עושה לי ככה יצירת קישור, שמירת שינויים. אז כשאני אכנס, אני אלחץ על הלינק שלו, אני אתן לו פה את ההערות, אני לא צריכה להוריד, לעלות, יש פה איזשהו יתרון. בסדר? ואם אני רוצה להעיר לו הערות, אני אעיר לו בצורה כזאת. כן, הערות. פה אני מסמנת, הוספת הערה. בסדר? ואני את המכוון כבר ממלאת פה, ושלום על ישראל. בסדר? אז זו ההצעה שלי, מי שתמצא דרך יותר טובה, יותר מעניינת, כל עוד היא לא תסחוב תלקיטים, כל עוד היא עשתה תהליך משמעותי במהלך המחצית, והתלמידים עבדו בוויקי, ויש להם תוצרים, נפלא. אם לא, תמיד יש את המחצית הבאה להתכוונן למה שאני מראה פה. שאלות? שאלות? אין? יופי. אז אנחנו, בואו נחזור למפגש שלנו. אני אעלה לכם, זה בסדר שאני אעלה לכם באוסף המסמכים את הדוגמאות של התלקיט? את הקישור, יש לי של ח' ושל ט' משנה שעברה, זה לגמרי לא מושלם, סתם ממש דוגמה לגמרי נשמעת. בסדר? אוקיי, אז עכשיו בואו נחזור, לדעתי עברנו על הכל. נכון, דיברנו על דוח השלמת פעילות, התלקיט, יש לנו, אתם זוכרות שיש לנו על התלקיט, איפה זה נמצא, אני תכף אזכיר לכם איפה נמצאת המצגת של עליזה על התלקיט, כאן בתוך זה יש את המצגת על הערות מקדמות, שתשתמשו בהן בהדרכות שלכם, כאן יש סרטון שמסביר איך מגישים מטלת תלקיט, בכלל מטלה עם קובץ וורד, וכאן על הגדרת ציונים, ופה פתיחת מרחב להרשמה עצמית,
אנחנו צריכים לפתוח מרחב נוסף למשימות אורייניות, אנחנו צריכים לבצע הרשמה עצמית. אז באמת לעבור על הסרטונים, חוץ מההקלטה שלי, תעברו על הסרטונים, כי בהקלטה שלי אין את הסרטונים, חבל על עכשיו, אומרת שוב, סרטונים מצוינים, אפשר להיעזר בהם. עכשיו, אני מראה שפה יש פלייליסט של כל סרטוני ההדרכה שמהם הוצאתי את הסרטונים ושמתי אותם במפגש. פלייליסט של ההקלטות הראיתי, כל אחת שהיא נוכחת, הייתה נוכחת, מסמנת פה בפרטי מורה מורים, מי שהצטרפה מאוחר, כאן אנחנו מסמנים נוכחות, כדי שאני אדע מי נכחה בכל המפגשים, מי בחלק, ככה זה נותן לי תמונה על מצב ההדרכה, שימו לב, גם סידרתי את זה פה לפי מחוזות, כדי לראות איזו נציגות יש לנו לכל מחוז. ועכשיו אנחנו נסיים את המפגש כך. אני הכנתי פה שאלון היום לסיכום מפגש, וזו דוגמה איך אפשר גם בסוף שיעור עם תלמידים להכין שאלון ולתת להם למלא אותו. כשאני נותנת לתלמידים שלי למלא אותו, אני יכולה לדעת מה היה בשיעור, או מה היה במחצית. על שאלונים דיברנו בשנה שעברה, אם תרצו עוד השנה אנחנו נדבר עליהם, או שנדבר בהמשך על מבחנים ועל דפי עבודה. מה שאתם יכולות לעשות עכשיו, אחרי שאני אשחרר את המסך, אוי, רגע. הנה, אני רואה שכבר יש פה שאלות. אוקיי, והמפגש רלוונטי, אם הוא היה ברור, לא ברור, ואם אתם צריכות עוד משהו ממני, כי קצת קשה לי לדעת מה קורה, כי אתם לא נמצאות מולי ממש, אז אני לא יודעת בדיוק מה קורה. בסדר, אז אתם ממלאות את השאלון, אני מראה איפה נמצא השאלון. ואני נותנת לכם אותו כדוגמה שאפשר לבצע כזה שאלון כדי לדעת מה מצב השיעור, מה מצב התהליך, מה שאתם רוצות. ולי מאוד מאוד חשוב הנושא הזה של, בגלל שאני לא שומעת אתכם ואת כולכם, ביחידת הוראה למורה, בעמדת התלמיד, לכתוב בבלוג רשומה, תובנות מהמפגש, בקשות, מה היה, זה שונה ממה שאנחנו ממלאים בשאלון, השאלון הוא יותר לגבי שאלות ולגבי איך הרגשתי במפגש, ופה זה תובנות מהמפגש. יש לנו 8 דקות, אתן נכנסות גם לבלוג, גם לשאלון שנמצא בתוך יחידת הוראה למורה מורים, מתחת למפגש. בסדר? גם פה בבלוג, וכותבות את כל מה שיעזור לי לקדם אתכם בתוך הקורס הזה. כי אתם השליחות, ומה שאתם תובילו זה מה שיקרה. אני רק ככה יכולה לתת מהידע שלי, מהניסיון, אבל אני בטוחה שאתם תעשו את זה לא פחות טוב. אני אשחרר את המסך, ואתם תיכנסו לשאלון ולבלוג. אני הזכרתי למה אני משתהה פה. רציתי להראות שביחידת הוראה למורה, יש פה על התלקית, מה זה תלקית? מה שמים בתלקית? בסדר? אז גם במצגת הזאת תשתמשו בהדרכה, מה אנחנו שמים בתלקית, ויש לנו גם את מצגת של הערות מקדמות, איך מעירים לתלמיד. חשוב לנו שבמרחב שלנו תהיה עבודה על משימות ארוכות טווח, גם קצרות טווח, גם משימות יצירתיות שונות, וכל זה יכול להיכנס לתוך התלקית, כמו שאני הראיתי. אוקיי, אני אשחרר את המסך.
אני אפסיק את ההקלטה גם בשלב הזה.